מלחמת האמונות והדעות. יש פה כמה יסודות מאוד מאוד חשובים, מיד אחרי ייסורים ומרקים, ואפשר להמשיך כמה שנספיק. העיקר, את העיקר זה בעצם בפסקה הארוכה פה, באמת אפשר להשלים, אבל כמה עקרונות שהרב נותן לנו כאן. עומר רב נקרא בזריזות את הפתיחה למלחמת האמונות והדעות. משתוממים מן הרעיונות, נשטף הדעות הזרות ההולכות ושוטפות, בייחוד דעות זרות של עבודות זרות, פרוצות הן בשטף אל תוך המחנה, לוקחות לבבות רבות ומעוותות את הדרכים. נבין על מה הרב מדבר ומה היום, יש דעות זרות או אין דעות זרות? להט"בים, דמוקרטיה, דיקטטורה, כל ה... וכמובן הדתה, דעות זרות, בעבר, קומוניזם, סוציאליזם, וכל מיני איבים כאלה, דעות זרות שפרצו. ומתות רבים מצעירינו מדרכי חיים לדרכי מיטה. המגינים על דעות של היהדות מרימים כל צווחה, מבטלים את הדעות הרעות, מגלים את זיופם ושקרם על ידי בירור גדרי היהדות, אבל הדבר מסופק מאוד אם בסגנון הזה יעלה בידם להשיב אחור את מה שהחל להתפרץ כהר הפרצים. היום אנחנו רואים כמה שמנסים להסביר ולהסביר, ושכבר דורות קודמים את פסקת ההסתברות, זה כבר מזמן רצו לבטל את ההסתברות, אבל פתאום ברגע שהממשלה אז כולם נגד. הרי יש, לא מבין למה לא מעידים, לפיד בעצמו היה בעד ביטול ההסתברות הזאת, הוא דרש וכתב מאמרים, אבל היום נגד, זה בשום הרס הדמוקרטיה. בסדר, אלמא דשיקרא. אז אומר הרב להסביר, זה לא יועיל, לא, בייחוד. מה זה העבודות הזרות האלה? עבודות זרות זה דעות זרות. לא להשתחוות לפסר. לא. עבודות זרות, עבודה של ערכים זרים לנו. בייחוד, טועים הם... מה שהרב אומר שלא יצליח לטפל בזה, זה כלפינו כאילו? לא הצלחנו לבלום את הדעות האלה. אחר כך, אני אומר, הקומוניזם פרץ. היו יהודים, כמובן, שברגע שיהודים נדלקים על משהו, הם הכי. היהודים הקומוניסטים היו נלהבים הכי הרבה על הקומוניזם. היו הרבה מהפכות. יותר מאוחר, אני אומר, שכחתי גם את דני האדום. זה רד דני. אתם לא מכירים אותו. היה מהפכות בצרפת, הוא היה יהודי כמובן, ג'ינג'י, דני האדום, והוא עשה מרד סטודנטים, נכחיש כל צרפת הייתה כמרקחה במשך שיעור אפילו שנים. תפתחו בגוגל, דני האדום, מיד זה יקפיץ לכם את כל ה... וכמובן יהודי, לקח דעה זרה על חופש, על זה, משהו הזוי, זהו. אומר הרב, בייחוד טועים המבקשים להגדיר את היהדות בהגדרות מיוחדות מצד נשמתה ותוכנה הרוחנית, ובלי שאפשר להגדירה מצד תוכן הגלוי והמוחש ההיסטורי שלה. זאת אומרת, אפשר להגדיר, לבנות היסטוריה, לברר כמה שנים היו, מי היה, איך, דברים טכניים אפשר להביא, אבל היהדות, להגדיר את הרוח? מה זה להגדיר? להגדיר זה לשים גדר, להגביל, להגדיר זה להגביל. אז אומר הרב, אי אפשר, היא כוללת כל בנשמתה וכל הנטיות הרוחניות, הגלויות והנסתרות, צפונות הן בה בהכללה עליונה, כמו שכלול הכל באלוקות המוחלטת. זאת אומרת, גם אם יש דעות כמו סוציאליזם וקומוניזם ועוד איזמים למיניהם כאלה, פשיזם, שיש בהם נקודת אמת, הנקודה הזאת נמצאת בתורת ישראל. זאת אומרת, תורת ישראל מקפת את כל התורות כולה. מקפת את כל... יש באורות ישראל, בפסקה הראשונה, גם יותר... ממש פרק א' פסקה א' באורות ישראל. כנסת ישראל היא תמצית ההוויה כולה. כנסת ישראל תמצית ההוויה כולה. ובעולם הזה נשפט תמצית זו באומה הישראלית ממש, בחומריותה ובחומריותה, בתולדתה, היסטוריה שלה ואמונתה. ההיסטוריה הישראלית היא תמצית האידיאלי של ההיסטוריה הכללית.
אין לך תנועה בעולם בכל העמים, כולם שלא תמצא דוגמתה בישראל. זאת אומרת, כל נקודה טובה שיש באומות העולם, תמצא דוגמתה בישראל. טוב, חכמים אומרים על שלמה המלך, נתתי לי, עשיתי לגנים וגנות, ונתתי בהם עץ כל פרי. חכמים ששלמה ידע לשבת על, שמארץ ישראל יש את כל הכוח לכל העולם כולו, ושלמה המלך הכיר את העורקים שמובילים מארץ ישראל לאפריקה, מארץ ישראל לדרום אמריקה, מארץ ישראל לקוטב, יש עורקים. ועל העורקים האלה הוא היה שותל את העצים, אז היה לו עצים, עשיתי לי גנים וגלויות ונתתי בהם עץ כל פרי. היה לו עצים של כל הבריאה כולה. למה? ללמדנו שהכל כלול בארץ ישראל, בתורת ישראל, הכל כלול, הכל יש בתורה. כל הדברים הטובים כמובן, כל נקודה טובה ש... שזה הרב כותב באגרות, באגרת תקמ"א, במאבק, איך מאבקים רוחניים, אומר הרב, צריך לעלות מעל לדעה השנייה ולהכיל אותה, אבל בצורה הטובה שלה, ועל ידי זה מכניעים אותה. זו שיטה איך להילחם בדעות רוחניות. טוב, לא נעריך כי זה צריך ללמוד איגרת מיוחדת על אגודת ישראל, האיגרת על דבר אגודת ישראל. אגודת ישראל הייתה מאוד מאוד מצומצמת, חשיבה מצומצמת. הרב אומר, תרחיבו, אל תילחמו בשיטתי, מאורכן, מאורכן מקומות בדברי הרב. טוב, זה, אז הוא אומר, טועים להגדיר, מה להגדיר? כולל כל בנשמתה, כל נטיות הרוחניות, הכל בכלל, כמו שקודם כן. כל הגדרה כזאת היא קיצוץ בנטיותיה, ודוגמה להקמת פסל ומסכה. אצלכם ביותר זה כתוב בסדר, איך כתוב המילה הזאת? קיצוץ בנטיותיה. ודוגמה, לא, ודוגמה, לא, כי פה כתוב שני וווים, וווו אחד צנחה ואיזה להיות אחרי זה. אז אצלכם תקנו, כן. להקמת פסל ומסכה לשם הציון האלוקי. דומה לגבה הוא בזה ערך ישראל לנושא היהדות בין העמים לערך האדם בין כל הבריות. זאת אומרת, ישראל בעמים כמו האדם בין לעומת כל הבריות. שלבריות רבות יש יתרונות שאינם באדם. למשל, כלב. יש יתרונות בכלב? חייך. חושב, הכלבים של... של של איך... של 669, לא? מה? אורקץ. אורקץ, או... כן, הם משתמשים לכלבים, והכלבים מזהים חומרי נפץ, מזהים כל מיני דברים. גם פה, מחבל רצח את משפחת גביש, והוא הסתתר בתוך הבית, הכניסו כלב של אורקץ, הוא גילה איפה המחבל יושב, ואז פוצצו את החדר הזה, ו... אז היה פה גם, בקיצור, כלבים הם הרבה יותר רגישים בהרבה דברים, אבל כל נחלם על העצל, אלא מה, יש דומה הוא בזה איך ישראל, הנושא היהדות בין העמים לערך האדם בין כל הבריות. זאת אומרת, ישראל בעמים והאדם לעומת כל הבריות. עוד פעם, לבריות רבות יש יתרונות שאינם באדם, אבל הצירוף הכללי של הסגולות ועליית הרוחניות של האדם להזכיר לשכל את השימוש של הכוחות הכלולים בו בכוח ובפועל, זה עושה את האדם לחטיבה עליונה בעולם. זאת אומרת, אז מה מייחד את האדם? מייחד אותו שיש בו את כל הכישרונות, אולי פחות מאחרים, אבל יש בו ריבוי כישרונות. כלב לא יכול לשבת ולראות דף גמרא. אפשר לעשות בר מצווה לכלב, אבל שזה לא בגיל 13 כמובן, זה בגיל... שחושבים שהכלב הגיע למצוות כבר, אז עושים לו בר מצווה. פשוט אני נזכר בסרטון שראיתי, זה כל פעם קופץ לי מול העיניים. לא ראיתם את הסרטון הזה. הלבישו אותו, תפרו לו חליפה לכלב, הלבישו, פתחו ספר תורה, הכלב ככה שם את כפות ידיו הנקיות, ניקו אותם טוב באמבטיה קודם, שם אותם ככה על הספר והקו, וצילמו, זה היה בר מצווה לכלב, טוב. אז לכלב אי אפשר לעשות בר מצווה, לאדם אפשר, אבל לכלב יש יתרונות על האדם בהרבה דברים אחרים, כן. זה עושה את האדם לחטיבה עליונה, כן. ישנם עמים רבים שלהם כישרון מיוחד יותר גדול משנמצא כישרונו בישראל.
אבל ישראל בתוך התמציא של האנושות מקבצים בקרבם את סגולות כל העמים כולם, והם מתאחדות בתוכם בצורה אידיאלית קדושה באחדות ישראל. כלומר, יש מכל עם, יש לנו את הסגולה של העם בקטן יותר, אבל יש לנו את כל הסגולות של כל העמים. בכהן גדול כתוב מה מקומו של כהן גדול. בסדר, אתה רוצה? אני רוצה בסדר, אני אגיע. האם זה לאן אני אגיע? טוב, איך שאתה רוצה. אתה פתור. כן, בכל אופן, כתוב בצורה אידיאלית, על מה רציתי להגיד? על הכהן הגדול. כתוב, ונשא אהרון הכהן את שמות בני ישראל על ליבו תמיד לפני השם. כלומר, כהן גדול מחזיק את כל ישראל בליבו. מחזיק את כולם, כל ישראל, שמות בני אהרון. לכן יש על החושן, היו את כל אותיות האלף-בית. היו כתובים שבטי ישראל, שזה כולל שמות השבטים, אבל יש כמה אותיות שאין בשמות השבטים. תת, אין בשמות השבטים. כל ראובן, שמעון, לוי, יהודה, אין תת. ג' אני לא בטוח שיש. גד, נכון. עין יהודה. עין, שמעון. כן, יש, תת אני זוהה שאין. אז מתחת, בתחתית החושן היה כתוב שבטי ישראל, או כל אלה שבטי ישראל שהם עשו, שבטי ישראל, ואז הוא מוסיף את הטט למשל לזה. אז היה את כל האותיות. למה את כל האותיות? כי מהאותיות האלה אתה יכול לצרף את השמות של כל אנשי ישראל. מה? לא שמעתי? כן. אז זאת אומרת, הכהן הגדול כולל את כל ישראל, ישראל כוללים את כל העמים, זה במעגלים, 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 כן. הסתכלות חודרת ביותר, נקרא זה משפט ממש אמיתי עכשיו, הסתכלות חודרת ביותר צריכים לנו למאורעות האלה. הסתכלות כללית ומקפת, ואם זה חודרת, היא פנימי פנימיותם של כל המון הדעות בתוכני הרעיונות האמוניים שבעולם. זאת אומרת, צריך לראות את ההיקף הרחב שיש ב... בקרב כל שלל האמונות והדעות שיש לפנינו, ולמצוא את התוכן הפנימי של הסתכלות חודרת. היום, כל ההפגנות, כל המאומות, כל השפלות והירידות האלה, צריך להסתכל הסתכלות חודרת מאוד כדי לראות את התנועות האלה, איך, לאן הן מובילות אותנו, לאן התנועות האלה מובילות. אז זה מוביל? משפט מפתח, מה? לאן הן מובילות? זה ברור שדיברתי על סידוד מערכות גדול בכל המשרד של מערכות. אנחנו כאילו הגענו אל המנוחה ואל הנחלה, אבל לא באמת הגענו, לא באמת הגענו. לאן זה מוביל, שאלת? זה מוביל לסידוד מערכות. זה בעצם מפורר את החברה הישראלית. אני מדמה את זה ללגו, שבנוי בצורה לא טובה, לא יפה. מפרקים את הלגו ובונים אותו מחדש. הקדוש ברוך הוא דואג לפרק את החברה הישראלית כדי לבנות אותה בצורה הרבה יותר בריאה. החברה הזאת חולה, דמוקרטיה, שקר של הדמוקרטיה, זה המון דברים שקריים. התקציבים במדינה, תקציבים, תקציבי עתק, למה הם הולכים לשטויות. עכשיו, פשוט הייתי בבוקר, נתתי איזו הרצאה בברקן, בלניות, ובדרך חזור, שמעתי תקשורת. אז עילת ההסתברות, אז הגישו 27,600 הסתייגויות. מה זה הסתייגויות? האם זה יפגע במזג האוויר? האם זה יפגע באיזה... כל מיני, בקיצור, לעכב. עכשיו, זה מעכב את הכנסת ואת העובדים. זה פחות או יותר, ההסתייגויות זה 120,000 שקל. 120,000 שקל עולה למדינת ישראל בגלל ההסתייגויות האלה. זה שחיתות, כן. חייבים לענות על זה כאילו? חייבים לענות, אי אפשר. עונים, לפעמים אפשר לקבל את זה. תצביע על כל הסתייגות. מה? צריך להצביע על כל הסתייגות. זה לוקח לפעמים כמה שניות, כי כולם מרימים אוטומטית, מרימים יד, מרימים יד. אבל 28,000 זה עשרות שעות, כן. גם אם אתה עושה, אתה 120 הסתייגויות בשעה. אתה עושה כל חצי דקה, עושים את זה בפחות האמת.
שיחקתי בטלפון בעשר שנים. הם מצביעים הרבה פעמים על קבוצה. אז הם אמרו שהם בנו את זה בצורה שאי אפשר לעשות קבוצות, כי השאלות שלנו כאלה שטויות, שאתה צריך, אין, אתה לא יכול לקבץ. זה לא יכול להיות, 120,000 שקל, איזה מלא, כן. תנו לישיבה, 120,000 זה נרחה לישיבה, אבל הם לא... זה מה שאני אומר, המדינה היא בנויה עקום, ממש עקום. אבל נראה באמת את הנקודה כאן, אני רוצה להגיע לנקודה הזאת. כל גילוי רוח כללי, אז הרב מדבר על הדעות השונות, דעות השונות שיש. ואומר הרב פה כלל, יש המון דברים מופלאים בדברי הרב, וזה כלל מופלא שהוא כך בסיסי, כך יסודי. כל גילוי רוח כללי, לפי התגברות הכללות שבו, כך הוודאות מתחזקת בקרבו, ולפי מידת ודאותו, כשם שאינו נותן מקום לספק, כך אינו מוותר את זכותו לאחרים שתפה ממנו. וזה הכלליות, הוודאות והייחוד תלויים עם זה בזה. למעשה, הרב מדבר פה על שלוש נקודות שמשלימות זו את זו. כלליות, ודאות וקנאות. מה זה אומר? כשידיעה היא כללית מאוד. אז היא מאוד מאוד ודאית, היא ברורה מאוד, אתה לא יכול לראה, והיא קנאית לעצמה, כלומר לא נותנת פתח לעוד דברים. אז הכלליות, ודאי וקנאות. הרב אומר, הייחוד, תלויים את זה, למשל, פה נותן דוגמה. הייחוד זה הקנאות? מה? הייחוד זה הקנאות. כלומר, כן, אני חוזר את הבדיחה שאי פעם סיפרתי אותה, ש... אתם ניצבים היום כולכם, למה לא כתוב שוטריכם? אז עלי צבא חצוף, הוא אומר, כתוב שוטריכם. אז הרב אומר, כן, כן, זה תירוץ אחד, אבל יש עוד תירוץ, כן. זה ודאי, זה לא, אתה לא יכול להגיד עוד תירוץ, ככל שהוא כללי יותר, הוא ודאי יותר, הוא... גם זה, זה לא אין גם, זה לא, גם זה תירוץ, כן. אז כשילד קטן רוצה לצייר משהו, אז נותנים לו נייר אחר, והוא גם מקשקש על הנייר אחר, ואומרים, הנה, זה הצבע. עזרת מאוד לציור, אבל הילד לא עוזר בפועל לציור. כן, למשל, שיטות התכונה הישנות, שהיו חיזוניות פרטיים מתפשטים רק על חוג גבול התכונה בלבד, היה ספק טמון בקרבם. זאת אומרת, נסביר יותר בעל פה. שיטות התכונה אסטרונומיה. פעם לפני שניוטון ניסח את חוק כוח המשיכה, מי ניסח את זה? אדון ניוטון, לפני כמה, 300 שנה, לא זוכר כמה היה ניוטון, 500 שנה הוא היה, אולי, יכול להיות. הוא ניסח, הוא לא יצר את החוק, החוק היה, אבל הוא מצא שכל גוף יש לו מטען חיובי, והמטען הזה מושך אליו כוח המשיכה. ולכן, עכשיו, לפני ניוטון, איך הסבירו את הסיבובים של גרמי השמיים? אז היו הסברים פרטיים, שהכוכב הזה מסתובב, כי הוא מושפע מזה, הוא מסתובב זה, כל מיני עשרות מאות הסברים, כמספר כוכבים כך, מספר ההסברים, אבל לא היה. בא ניוטון, ניסח את חוק כוח המשיכה, ואז בבת אחת, כל גרמי השמיים הסתדרו, מובן למה הם מסתובבים ככה. למה הירח מסתובב, סגדו ארץ, יש גלגל השמש, יש מערכת השמש, הכל הסתדר. עכשיו, נניח שיבוא מישהו, כן, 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 זה הסבר אחד. אבל אני, יש לי עוד הסבר, מההסבר העתיק של זה, מה עשו לו? צחקו עליו, אדוני. מה, זה כללי מאוד, ההסבר שהסביר בבת אחת את הכל. ודאי מאוד, וקנאי מאוד, אל תגיד לי עוד הסבר. לכן, נדלג... מיום שחוק כוח המושך החל לפתור את השאלות התכוניות מתוך שהוא חיזיון קוסמולוגי כללי, השליך מעליו את עבותות הספק, מזה, כן, אין ספק, זה ודאי, מזה בא ההבדל השני, שהתכונות הישנות היו נוכל להשתתף אלה באלה, מה שאין כן, התכונה החדשה, זאת אומרת, אחד היה אומר סברה על כוכב אחד, אחר זה אומר סברה על כוכב אחר, אין בעיה, אנחנו חיים בשלום, כי הסברה הזאת נכונה, גם אתה צודק וגם אתה צודק, כן. אז היה משותף, אבל מתוך תכונתה הכללית, הוודאית, קנאית היא. ואי אפשר שיאמר אדם לפתור קצת מחזיונות התכונות לכוח המושך, שריתם איזה פתרון אחר מתנועות גלגליות על פי הצורת התכונות, התכונה הישנות.
זאת אומרת, צריך להוסיף שבספריות העתיקות ביותר היו ספרים שלמים להסביר את גרמי השמיים. כל הספרים האלה נמחו, נמחקו. אין שום ספרות על הנושא הזה. ספרות שמביאה את הדברים העתיקים. מדוע? כי יש כלליות, מה זה עוד פעם כלליות? זה בבת אחת חוק אחד שבבת אחת מסביר את כל גרמי השמיים, והוא ודאי מאוד, הוא קנאי מאוד, הוא לא מוכן לשתף איתו עוד מישהו. כן. כן, בהופעות הרוח, הייתה אליליות סבלנית. אליליות, אתה אל האש, אבל יש גם אל המים. אני, זה כמו כדורגל, אתה מכבי, אני הפועל, אני בני סכנין כמובן, כידוע, שאני אוהד, מושבע, כל אחד, אתה אוהב אותה, אני אוהב אותה, יש הרבה תנועות, כן. בהופעות הרוח הייתה אליליות סבלנית, והקרב של האחדות קנאית, מתוך שהיא כללית ולא פרטית, ודאית ולא מסופקת, הרי מיוחדת ולא משותפת. זאת אומרת, התיאוריה, זה לא תיאוריה, האמונה הדתית שלנו, האמונה התורנית שלנו, אמונה מאוד מאוד כללית, ומאחר שהיא כללית, אז היא אמיתית, היא אין, אתה לא יכול להגיד, כן, יש אלוקים אחד כזה, אבל יש אלוקים השמיים, כן, כן, אבל יש גם אחד שהוא, הוא אלוהי המים, אין דבר כזה, הכל תחת של ידו שלך, כן. ואומר הרב, מתוך שהיא כללית ולא פרטית, ודאית ולא מסופקת, הרי מיוחדת ולא משותפת. ואומר, הכלליות אינה סבלנית על פי הצורה החיצונה של הסבלנות, אבל בתוך קנאותה נמצא גרעינה פנימי של יסוד הסבלנות. זאת אומרת, יש סבלנות חלשה ויש סבלנות חזקה. כולה אומר, הקדוש ברוך הוא, ותרן ותרו חייו. אבל האם הוא סבלן? כן? מעריך הפה וגבי דילי. מה זה מעריך הפה? סבלן. יש לו סבלנות. לא צריך מאמרי חז"ל, יש לו סבלנות הקדוש ברוך הוא. וואה, אנחנו כבר מתפוצצים מהסבלנות של הקדוש ברוך הוא. בואי נשאלו הם, תעשה, לא יודע, תגמור, תקדם את הגאולה כבר. בבת אחת, למה? וזה, יש סבלנות. אז הקדוש ברוך הוא סבלן במובן החיובי. לתת לכוחות להתגבש, לתת לזה, ואני סבלן. מעריך הפה וגבי דילי, בסוף הוא גובה את מה ש... את מה ש... את הדברים הלא טובים שהיו, כן? גובה, גבי דילי. אז אומר הרב, יש סבלנות טובה וסבלנות רעה, יש קנאות טובה וקנאות רעה. זה שניהם יכולים כחלק בפיות. כמובן, אנחנו הולכים את הסבלנות הטובה ואת הקנאות הטובה. אז אומר הרב, הכלליות אינה סבלנית על פי הצורה החיצונה של הסבלנות, אבל בתוך קנאותה, ההפך מסבלנות זה קנאות, נמצא גרעינה פנימית של יסוד הסבלנות. הסבלנות החלשה המחלשת את החיים באה מתוך גילוי רוח פרטיים שאינם משוקים בתלה של הכלליות. זאת אומרת, גילוי רוח שאינם משוקים, מושקים, אינם יונקים מהכלליות. זה הסבלנות החלשה, והקנאות הממרת באה מתוך גסות רוח המביאה לחשוב את גילויי רוח פרטיים שהם עומדים במעלת ההכללה העליונה, מפני שהם רק גילויים פרטיים אינם יכולים להחיות את כל האירוע. זאת אומרת, מה עושה הקנאות? נגדיר קצת עוד שתי מילים. יש שני סוגי אנשים שהם קנאים לדעותיהם מאוד. אני מצייר את זה, יש פה איזה נייר זרוק, משהו. אפשר ל... לא להורדים, מאחוריך יש דפי מקורות, לא? כולם על שני הצדים, יש לך את צד... מצוין. יש, בוא, זה בסדר. המשך ללכות, הנה. יש. זה דפים טובים, דפי טיוטה. ראיתם שאני כותב הכל על דפי טיוטה. אז הנה יש פה עוד אחד נקי לגמרי. זה אולי גניזה, וזה מחזור, זה לא גניזה. יש הציור כזה. בואו נעשה את זה מכאן. בלי בית,
הקו הזה, אם מעגלים אותו, אז הוא נהיה עיגול. הקצה הזה והקצה הזה, הם הרחוקים ביותר זה מזה. אבל אם מעגלים אותם, הם נעשים מאוד מאוד קרובים. אבל הם קיצוניים לגמרי. למה אני מתכוון? למשל, לביטחון עצמי, ביטחון עצמי, או חוסר ביטחון עצמי. אדם בעל ביטחון עצמי, או אדם חסר ביטחון עצמי. איך התגובות שלהם? לפעמים יש לנו אדם חסר ביטחון עצמי. זה טעות, כשעומדים על הפנימיות שלו, רואים שהוא ממש חסר ביטחון. אבל מה הצד השווה שבהם? בעל ביטחון עצמי, זה כמו שהרב אומר פה, כלליות, ודאות, קנאות, בעל ביטחון עצמי עומד על דעתו. לא תשכנע אותי אחרת, חביב על זה ככה. מה ההלכה? הייתי פעם באיזה שבת שהזמין אותי, אתר ישיבה, עושים מדי פעם שבתות, אז מדי כמה שנים אנחנו נענים לבקשתם, ובאים ו... משתמשים כרב מרצה, רב אורח שם בבית המלון. אז היה שם מנחה של שבת, כשביום ראשון בערב היה ראש חודש. ראשון בערב היה ראש חודש. והיה שם, אז מנחה של שבת, אומרים צדקתך צדק, אומרים צדקתך. מדוע? כי זה רק ביום ראשון, לא אומרים במנחה של יום ראשון, לא אומרים. היה שם גבאי, אז אני הייתי, והיו עוד בני תורה, היו זה. היה שם גבאי, לא, לא אומרים, אני שמעתי בטוח מהרב עובדיה, שהוא אומר לא להגיד זה, זה. עכשיו, למה הוא ודאי כזה? למה? גבאי, אני גבאי כבר 27 שנה בית כנסת, אף אחד לא יגיד לי מה זה, אני יודע. מה זה? ביטחון עצמי או חוסר ביטחון? חוסר ביטחון. אבל התעקש, התעקש, צעק, לא נתן להגיד. אז אני אמרתי, תתקעת לך בשקט, לא צריך להגיד לי בקול. חייכתי, חייכתי לכולם. רמזתי להם, תניחו לו. לי היה ברור שכן צריך להגיד תתקעת, מה זאת אומרת? זה פשוט. אז אני עומד על דעתי, והוא עומד על דעתו. זה העקשנות היא, או הקנאות, היא יכולה להיות כצאתה מביטחון עצמי גבוה, שזה בטוח כלליות, ודאות וקנאות, ויכול להיות מחוסר ביטחון, שאומר, טוב, האם אני, מה זה חוסר ביטחון? אם אני עכשיו אני מוותר על דעתי, אני מפסיד את כל הקופה, אני מפסיד. אז לכן אומר הרב שיש, עכשיו נעשה את הציור של הקנאות, יש. זאת, במקום ביטחון עצמי, אני אכתוב פה קנאות, או את כל מה שהרב אומר, כלליות, כלליות, ודאות וקנאות. זה הצד הזה כאן. מה יהיה בצד השני, בצד המרחק, נגיד זה הקנאות, מה יהיה פה במרחק? סבלנות, פה יהיה סבלנות. אז זה לא ביטחון עצמי, אלא סבלנות. הסבלנות אומרת, בסדר, הוא לא מבין, אז הוא נמצא פה, לקראת נקרב אותו, הוא יתקרב. סבלנות זה מעריך הפה וגבי דילה. אז אומר הרב, אם כן יש קנאות, שהיא קנאות שבאה כתוצאה מחוסר ביטחון או זה, ויש סבלנות, שהיא סבלנות טובה, יש סבלנות טובה, ויש סבלנות רע, מה סבלנות רע? עבודה זרה, עבודה זרה ותרנית היא. יש כאלה, בסדר, מה אכפת לך, יש 15 אלים, תוסיף עוד אחד, תוסיף 16, מה, אל תהיה קמצן, סבלנית, עבודה זרה ותרנית היא. אז אומר הרב, הסבלנות החלשה, מחלשת את החיים, באה מתוך גילויי רוח פרטיים שאינם משוקים בתלה של הכלליות. זה סבלנות חלשה, שהיא פרטית מאוד, אז היא סבלנית. הקנאות הממארת באה מתוך גסות רוח, המביאה לחשוב את גילויי רוח פרטיים שהם עודים במעלת הכללה העליונה. זאת אומרת, כל פרט, לא, זה כלל גדול וזה קנאות חשוכה. מפני שהם רק גילויים פרטיים, אינם יכולים להחיות את כל גווני הרוח שחוץ מחוגם. אז גם הסבלנות הרעה, אם אנחנו, רק אני אומר, סבלנות רעה וקנאות רעה,
קנאות רעה, הן עומדות על בסיס אחד. מה הצד השווה שבהן? פרטיות. הצד השווה שבהן שהן מאוד מאוד עסקות בפרטים. והן חושבות שהפרטים האלה זה הכלל, ולכן יש מצד אחד קנאות, ומצד פטרנות שטוב, יש עוד פרטים, בסדר, ייכנסו עוד, עוד כמה פרטים. אז מה זה הקנאות והסבלנות הטובים? הקנאות והסבלנות הטובים, קנאות טובה, סבלנות טובה. זה מתוך, זה לא סותר, כמו שאמרנו. אני קנאי לדבר השם, אבל יש לי סבלנות עד שזה יבוא. זה כבר דביטו. היום כל היחס למדינת ישראל. מה אומרת הקנאות החשוכה שמסתכלת על פרטים? ממש, מה היא אומרת? חילולי שבת, להט"ב, זנות, אלימות, הכל יש. זה מדינת ישראל. זה מדינה של הקדוש ברוך הוא. איך אתה יכול להעלות את דעתך בכלל? את השטות הזאת, מה מסתכלים? על הפרטים, פרטים, פרטים. זה גם קנאות חשוכה. סבלנות, אתה יודע, אין כל כך סבלנות. כל חסידות נלחמת נגד החסידות השנייה, וכל החסידויות בעיקר. ככה היה הרי מלחמה. גם היום יש. הסוינים והמחבלים, בפוניבז'. אבל בין פוניבז' לבין חב"ד, וואו, אש, אש. זה היה לוויכוחים, מריבות אדירות. בחצרות החסידים, בשום פנים, רק הרב שאול אלתר בגור. אז הוא ניסה, הוא ראש הישיבה, הוא תלמיד חכם, הרי במיגור, אדמור מיגור, הוא לא תלמיד חכם. אז הוא ניסה קצת לרומם את קרנה של תורה בגור, ורצה להקים כן חסידות, מלחמת עולם נגד הזה, קנאות, אתה לא תפרק לי את החוצר שלי, זה פשוט מלחמת עולם היה שם. אתם יודעים על מה אני מדבר? זה לא יודעים. זה שנתיים בערך היה. היו כאלה שהלכו לחוצר של רב שאול, שאול אלתר. אז במחנה השני נידו אותם. אסור להם להיכנס לבית המדרש של גור. אסור להם מינותים, משהו. קנאות חולנית, כמובן. הרב, מה הסבלנות הטובה באחדות? הסבלנות היא, יש זמן. כאן למשל במדינה, האם אנחנו שמחים במדינה שלנו? לא. אנחנו רוצים יותר, אבל יש לנו סבלנות. אי אפשר לחוקק, למשל, אם הממשלה הייתה מתייחסת יותר לסבלנות, הייתה מצליח חוק אחד, והיא הולכת ופותרת את זה, ואז לא היו מאומות. הטענות ששמעתי מכאן, טענות שטותיות, זה לא טענות אמיתיות. אבל זה טענות על כך מה המהירות? מה החיפזון? למה בכזאת מהירות? שב, תבדוק, תקח שבוע, שבועיים, תקח חודש, לא, זה, תבדוק את זה, אם זה מתאים, אז מתאים, מה הבעיה? לא, זה כבר נהפך להיות קנאות חולנית באמת נגד הדיקטטורה של מעולם, איזה דיקטטורה, זה בכלל לא מתחיל, אבל לא משנה, זה קנאות. הסבלנות אומרת, לאט לאט, קימה, קימה, כך הגיעו לדם של ישראל, קימה, קימה. כדאי גם סבלן, כדאי גם סבלן, גם אנחנו צריכים להיות סבלנים כמותו. אבל זה בתפיסה של האחדות? זה לא בתפיסה, זה בקדוש ברוך הוא. למשל, איך להתייחס לרשעים? האם להתאחד עם הרשעים או לא להתאחד עם הרשעים? תפיסה של האחדות. אנחנו מאמינים שעם ישראל כולו מיוחד, אז יש רשעים. יש לנו סבלנות לרשעים. לא, אבל העבודה הזרה היא מכילה אותם, זה לא אותה סבלנות. הם אומרים, מעולה, תהיה אתה לא יודע, אנחנו אומרים, לא, אנחנו לא מוכנים, רק אנחנו מחכים שבסוף אתה תבין. כן, אבל יש לנו סבלנות אליך. הרי אתה לא מבין, אנחנו מקבלים אותך, משתפים פעולה, אוהבים אותך, מחבקים אותך. אנחנו לא זורקים אותך במחנה.
אבל יש לנו סבלנות, כי בסוף, אם לא אתה תחזור בתשובה, הילדים שלך יחזרו בתשובה, רואה איך זה מעצבן אותם, זה הכי מעצבן אותם. אז לא להגיד להם דברים מעצבנים, אבל לדעת, לדעות, כן, יש... כן, טוב, נקרא עוד שניים, שלושה משפטים. דברים פרטיים, צרות אינם, ביתר הגילויים שאינם יכולים לכולם, אז בצרות אינם, אומר הרב, כי ממעטים את התפשטות החיים, או ממעטים את דמות גילויי הרוח. זאת אומרת, יש קנאות חולנית שהיא הכל לשרוף את הכל חוץ ממני. שזה היום אנחנו רואים בעינינו, קנאות חולנית, הכל, המדינה תשרף, הצבא ישרף, זה לא משנה. אנחנו מרימים דגל, קנאות שממעטים את התפשטות החיים וממעטים את דמות גילויי הרוח. אבל ההכללה העליונה נותנת דווקא על ידי מרחבה וודאותה את התכונה העדינה בדייקנות הייחוד, אבל את הקנאה משובחת, אבל לדעת גאונות הרוח, כאן המונה את, לאט לאט את ההתקדמות. אז המונה, ההכללה העליונה זה הכלליות, על ידי מרחבה וודאותה את התכונה העדינה בדייקנות הייחוד, אז יש ייחודיות, מביא את הקנאה המשובחת, המולידה את גאונות הרוח, המסירה מדרכה כל רפיון של קטנות פרטית, כל ספק וכל שיתוף, השם בדד יחנו ואין עמו אל נחר. טוב, זה, אז נגמור אולי את הפסקה באמת, ומתוך שהיא כללית, תורת ישראל, מפני שבתוכה כלול כל, אינה יכולה על פי טבעה להוציא כל דבר משלטונה והכללתה, ולכל היא נותנת מקום. זאת אומרת, אמונת ישראל נותנת מקום אפילו לרשעים, אפילו לזה. מה זה נותנת מקום? עד שיחזור בתשובה. אבל יש לנו לפעמים, אנחנו צריכים את הרשעים האלה. כתוב, לבחל בנה, ריחה רע, אבל היא מצטרפת לסמני הכתובת, אתה לא יכול בלי חל בנה, אתה ללמדך שכל תענית שאני אמר בפרושי ישראל אינה תענית, זאת אומרת, כמו... פעם היה לי עוד דוגמה של לכלול את הכל, זה, טוב, לא זוכר על מה חשבתי, אבל אנחנו כוללים, מה? אנשי תבוא ציבור. ציבור, צדיקים עלי מושעי, נכון, אנחנו לא מוצאים את הרשעים, הם בתוך הציבור, הם חלק מהציבור, כן? ולכל היא נותנת מקום, אבל בזה היא רק מרבה את הופעות ההוראה בתוך כל סגנוני החיים וגילויי הרוח, הופעות ההוראה בתוך כל סגנוני החיים. כלומר, לך יש סגנון חיים משלך, לי יש סגנון חיים משלי. נשתף פעולה יחד, ואתה תשמור על שלך, אני אשמור על שלי. וחפץ הסבלנות היסודי שלה, הוא נתת מקום לכל נטייה של אור של חיים ושל הופעות הופעה ופניה. זאת אומרת, הסבלנות נותנת מקום לכל הופעה, לקחת את הטוב מכל אחד ש... גם משלום עכשיו, אפשר לקחת דברים טובים. אהבת השלום, אהבת הזה, כן, יש דברים ש... אפשר לקחת אותם... טוב, בסדר, להיום נעמוד כאן.